כשפתחנו את החומוס של אבי, לא האמנו שההצלחה תהיה כל כך גדולה. אתה תראה אותי כל יום פה. הוא אוורירי, הוא טעים, הוא ממש טוב. אנשים נדהמו כשהם הבינו שמדובר בחומוס של אחלה, בדיוק כמו שיש על המדפים בסופר. חומוס אחלה. וואו. לא מאמין. לא מאמינה לך. אז המון אנשים באו ושאלו אותנו מה בעצם עשינו פה, מה הטריק. והטריק הוא שאין טריק. יש פה קופסה של חומוס שבסך הכל הוצאתי לפני חצי שעה מהמקרר כדי שהיא טיפה תתחמם. אני מעביר אותה לקערה, כמו בחומוסיות לפני הגשה, וכמו שאני אוהב לעשות בבית, פותח את החומוס. המטרה היא להפוך אותו ליותר רך, אוורירי, נימוח, מכאן ישר לצלחת. אם כבר טריק, זה רק בתנועה הזאת. ועכשיו, כמו בחומוסייה, תוספות. אני הכי אוהבת חינה, אבל כל אחד יכול להוסיף מה שהוא אוהב. נגיעה של שמן זית. אני אוסיף לך קצת פפריקה. קצת פטרוזיליה, לצבע, לרעננות. זהו, זה כל הקסם. הרבה אנשים אוהבים בבית לנגב חומוס ופיטה. מה שאני מאוד אוהב לעשות זה לשים אותה כמה שניות על אש גלויה. מושלם. עכשיו כשאתם כבר יודעים את הסוד של החומוס, מה לגבי תוספת פטריות, חריף, גרגרים? אתם מוזמנים להצטרף אלינו למתכונים נוספים. שיהיה בתיאבון. איזה מעולה את חייבת לנסות. מדהים.